היום אנחנו נאמר מסך הבא במציע דף ק"ז, אנחנו נתחיל מהמשנה בדף קודם, שניזכר בעניינים. אנחנו ממשיכים בדיונים של חפירות, למרות שהיום בעצם נפסיק לקצת זמן ונחזור לזה רק בדף ק"ט, אבל כרגע מתחילים עם מי שחוכר שדה מחברו, או המקבל שדה מחברו לזרעה שעורים, לא יזרענו חיטים. כן, האמת, כן, בחפירות, נכון. אוקיי, אז ככה. אם קיבלתי לשעורים, אסור לזרוע חיטים, כי מה למדנו אתמול? שהחיטים מכחישים את הקרקע יותר משעורים. אבל אם שעורים, אם קבעו חיטים, אז אפשר כאילו לשנות לשעורים, אין בעיה, כי זה דווקא יותר טוב לקרקע. וכנ"ל תבואה יותר טוב לקרקע מאשר קטניות, אז אם החליטו על תבואה, אי אפשר לזרוע קטנית, ואם קטנית, אז אפשר לזרוע תבואה. אבל הרשב"ג אסר בשני המקרים, והגמרא ניסתה להבין למה. אז רב חיסדא אמר, בגלל שזה זה כמו שקר, כן? ובגלל שזה נשמע כמו שקר, כן, כדאי להרחיק מכל דבר שנראה כשקר. כי בעצם הסכימו על משהו ועשו משהו אחר, למרות שזה אולי טוב לו, אבל זה לא אמיתי, בוא נגיד. אבל אז אמרנו, לא יכול להיות שהוא אמר כזה דבר, כי רואים במגבת פורים לפורים וכל זה, הוא דווקא מקל, ואפשר לשנות שימוש לכספי צדקה, אז אם כן, אפשר גם לשנות מה ששמים בקרקע, כי שוב, מדובר שוב בחכירות, אז זה לא שבעל השדה מקבל את מה ששתלו בתוך השדה, לא אכפת לו, כאילו החוכר הוא זה שמקבל את כל היבול. אז שוב, שאלה כאן המחלוקת האם הוא יכול לשנות או לא. אז בואו ננסה להבין את השפעה ונתחיל מתחילת הדף שלנו. אמר רבי, תמא דרבי שמעון כדמר. תמא אמר, אוקיי, זה כמו שמר אמר, כשאביי אומר מר הוא מתייחס לרבא, שבעצם האבא, כאילו האב שאימץ אותו, כשאבי ואימו נפטרו, דאמר מר, היי מאן דניחא ליה, דתתבער ערי, לזרעי שתא חיטיה ושתא שערי. שתא שתי ושתא ערי. אז הוא אומר בעצם, יש דברים שהם טובים לקרקע, שהם, אוקיי, וכאן יש מחלוקת אם זה ככה או בדיוק הפוך, אוקיי? אם זה טוב או לא טוב, מה שכתוב כאן. ניחא ליה דתתבער ערי, זה אומר שהשדה יהיה שדה בור, שלא יצפה. כאילו, מה זה שדה בור? שלא צומחים בו שום דבר. אז יכול להיות שהדבר הזה הוא שלילי, שאם רוצים להרוס את הקרקע זה מה שעושים. יש כאלה שאומרים בדיוק הפוך. אם רוצים לשמור על הקרקע, שזה כאילו שלא צמח שום דבר השנה, שזה אומר שזה טוב, כי אז הקרקע נחה, אז יעשו ככה, אוקיי? אז יש ויכוח בין המפרשים, האם זה מה שמתואר כאן זה דבר טוב לשדה או לא טוב לשדה. בכל אופן, המשמעות היא אותו דבר ונראה בעוד דקה. אז אם רוצים או שיהיה טוב לשדה או שיהיה גרוע לשדה, אז תזרע שנה אחת חיטים ושנה הבאה שעורים. אז חיטים, שעורים, חיטים, שעורים. או שעה אחת שתי ואז ערב, כאילו בכיוונים שונים שהצלמים יהיו בכיוון הזה שנה אחת, ובכיוון אחר שנה הבאה. ואז אם נגיד שזה טוב לשדה, okay, זה לא משנה איך שנקרא את זה, המשמעות היא ככה, כאילו ברור שהמשמעות היא הפוכה, אבל מה? מה שרבי שמעון גמליאל אומר במשנה, שאם הוא הביא חוכר לעשות חיטים, כאילו לזרוע חיטים, אז אי אפשר לשנות לשעורים, כי יש לו, כאילו, או שהוא רוצה חיטים שעורים, חיטים שעורים, חיטים שעורים, זה השנה שזה אמור להיות חיטים, ולא שעורים, ולכן דווקא חייבים חיטים, או שזה עדיף שזה יהיה תמיד חיטים, אם נגיד את העניין הפוך, שזה לא טוב שזה יהיה חיטים שעורים, חיטים שעורים, ולכן כשהוא החליט על חיטים, הוא דווקא רצה חיטים. כן, למרות שבאופן כללי חיטים הם גרועים יותר לשדה ומכחישים, אבל אם כל שנה זה חיטים, אז זה עדיף מחיטים שעורים, חיטים שעורים. ולכן, כשבעל השדה הביא אותו לעשות משהו ספציפי, הוא באמת רצה משהו ספציפי, ולכן אסור לחוכר לשנות. אבל עכשיו, מצמצמים קצת את העניין הזה ואומרים לא אמרן, אלא זה לא קריב ותניא, אבל קריב ותניא לאמבה. אם הוא, מה זה קריב? זה לחרוש, ותניא זה לעשות את זה שוב. אם הוא חורש את השדה אחרי הקציר וגם בתחילת העונה,
כעבור כמה חודשים, זה חורש פעמיים, אחד בסוף, אחד בתחילת התקופה, אז אין בעיה, לא צריך חיטים סעורים, חיטים סעורים, או הפוך, רק חיטים או רק סעורים, כי זה כבר מכין את הקרקע, ואז זה לא משנה באמת. Okay, תפועה לא יזרען תפועה לא יזרען הקטני. מה נהיה לרב יהודה לרבין? עכשיו נתחיל מכל מיני דברים שרב יהודה אמר לרבין. מי זה רבין? רב יהודה אנחנו מכירים, תמיד של רב ושמואל, תמיד מפק, חמי התלמידים המובהקים שלהם. רבין הוא היה חמי הנחותי, שזה אנשים שעלו וירדו לארץ, כאילו כנראה הוא בבלי, שעלה לארץ ישראל ללמוד תורה, למד שם אצל הגדולים שם, ומביא תורת ארץ ישראל לבבל, וגם תורת בבל לארץ ישראל. אז עכשיו יש לנו שיחה, כאילו כמה דברים שרב יהודה לימד את רבין, אוקיי, רב יהודה דור שני, רבין הוא דור שלישי. תפועה יזרען הקטנית. אוקיי, שימו לב, במשנה כתוב, תפועה לא יזרען הקטנית, כי הקטנית זה לא טוב לפרקע. אבל הוא לימד אותו תפועה יזרען הקטנית, אז אמר להם, הנצנן, תפועה לא יזרען הקטנית, אבל הוא אומר, מה כתוב במשנה שלנו בדיוק הפוך, איך אתה מלמד אותי הפוך ממה שכתוב במשנה? אמר לה, לא קשה הלן הלהו. זאת אומרת, רב יהודה, זה תלוי בבל ארץ ישראל, וזה מובן, כי כל התנאים החקלאיים היו שונים בארץ ובבבל. בבל קודם כל היה המון מים, ורואים את זה בכל הסוגיה, גם על גשם, גשמים וכאלה. אז רש"י אומר, מניתם בארץ ישראל כאן, שהוא מקום הרים, ואיכה למך אשר כך שדה שם, בגלל שיש הרבה הרים גם, זה הקטנית מכחיש את הקרקע, אבל אנן השתה בבבל כמינן, ולכן דווקא, וזה מעניין דווקא שרבין הוא זה שעובר הרבה מארץ ישראל לבבל, ורב יהודה בבבל, אז הוא אומר, כן, אני מביא את הגרסה שרלוונטי לנו, שבשבילנו זה מקום שיש תבועה בביצעי מים, ולכה למחש לכך שדערה, אנחנו לא מודאגים מזה, ולכן אין בעיה להחליף מ... תפועה לקטנית, שוב לפי תנקם, אבל לפי רשב"ג, שחשב שאי אפשר לשנות בכלל. אוקיי, עכשיו נראה כל מיני מאמרים שאומר, כאילו, עצות וכאלה דברים, יש לנו דף קצת שונה, זה לא בדיוק דף הלכתי לרוב, קצת הלכתי, קצת לא הלכתי, נגיע מכאן לכל מיני עצות, וכל מיני מחלות, וכל מיני עניינים רפואיים, המלצות, כדאי לאכול ארוחת בוקר כל יום, אוקיי, נראה כל מיני דברים מעניינים כאן. טוב, אז נתחיל עם האמירה הראשונה שאומר רב יהודה לרבין, אוקיי? יש שלושה כאלה. אמר לרב יהודה לרבין בר רב נחמן, רבין אחי, הני תחלה דבי קטנה, אין בהם משום גזע. אם יש למישהו שחליים קוראים להם, שצומחים בין הפשטן, איפה שהפשטן צומח, אז אם מישהו כותף אותם וגוזל אותם, זה לא, אין בהם משום גזע. למה? כי דווקא שם, אם הם שם באמצע בין הפשטן, זה דווקא הורס את הפשטן. כאן אנחנו מקבלים עצות, כן, לאיך, כאילו, איך מטפלים, כאילו, עצות חקלאיות וכאלה. אם יש שחליים בין הפשטן, זה דווקא לא טוב לפשטן, והפשטן עולה הרבה כסף, כאילו, יקר, אז אם מישהו לוקח אותם, זה דווקא לא גזל, כי זה עוזר לבעל השדה, כי הוא בכל אופן צריך. להוציא אותם. עומדות על הגבולים, יש בהם משום גזל, אבל אם הם בצד, אז יש בהם משום גזל, כי הם לא משפיעים על הפשטן. ואם הוקשו לזרע, אם אבל הם כבר גדלו וסיימו את הגידול שלהם בפער יותר קשים, אז השחליים אפילו דבי קטנה, נמי יש בהם משום גזל. מי טיימה? מי דאפסוד? אפסוד. מה שהם כבר הפסידו והחלישו את הפשטן שצומח, זה כבר נעשה, ומה שקורה מעכשיו והלאה, אין לזה שום השפעה, כי כבר הנזק נעשה, אז בעצם מי שלוקח אותם בשלב המאוחר יותר, דווקא יש בו משום גזל. דבר שני, אמר לרב יהודה לרבן ברב נחמן, רבן אחי, הני דילי דילך ודילך דילך. עכשיו אנחנו לומדים שהם גרו זה ליד זה. מחר אנחנו נגיע לכל מיני דינים של הדינא דבר מצרא, הזכות שיש לשכן אחד לקנות את השדה הסמוך, אבל עכשיו אנחנו מדברים שעל דברים שצומחים בין לבין. יש לנו אילנות על הגבול,
כן, מצר זה הגבול, לכן הבר מצרה זה מי שגר ליד. אז הוא אומר, הני דילי דילך ודילך דילי. יש עצים שנראים שלי, אבל באמת הם שלך, ויש עצים שלך, אילנות, שבאמת שלי. נהוג בני מצרה, ועכשיו הוא מסביר. אילן הנוטה לכאן ולכאן, והנוטה לכאן ולכאן. כאילו בעצם, הוא אומר, יש אילן, כאילו האילן יכול להיות בשטח שלי או במצר, אבל זה נוטה, השורשים נוטים אצלך, ולכן, כאילו מה שנוטה איפה שהשורשים, זה מי שמקבל בעצם את הפירות. אז איפה שוב, יש כמה פירושים שונים כאן, זה לא בדיוק ברור מה הכוונה, אבל רש"י מסביר שמדובר שהשורשים בעצם, האילן הוא על המצר, והשורשים נוטים לשדה שלך, ולכן זה יונק מהקרקע שלך, אז למרות שזה אולי נראה שזה בצד שלי, זה בעצם שלך. והפוך, כאילו לאילנות שהשורשים אצלי, דאיתמר. בואו נראה, כמו שנאמר, ויש מחלוקת בעניין, ורב יהודה פוסק כרב, אילן העומד על המצר, אוקיי? כנראה מדובר, הם אומרים שזה מצר גבול שקצת מוגבה מהקרקע, ואז בעצם זה עומד בין לבין, והשורשים נוטים רק לצד אחד. אז אם יש כאלה, אמר רב, הנוטה לכאן, לכאן, הנוטה לכאן, לכאן, הכל הולך לפי השורשים, כך אומר רב, וכך פסק רב יהודה. שמואל אמר חוקי, שמואל אמר חצי חצי. אוקיי, אז יש מחלוקת. מיתי, עכשיו נביא קושי נגד רב, אילן עומד על המצר, יחלוקו. תיוף דגי רב, כן? זה דווקא מקשר רב, כי אומר בדיוק כמו שמואל. תירגמה שמואל, אליבא דרב, שמואל הביא תירוץ לרב, זה תמיד מעניין, כשיש ויכוח, ואז מישהו מביא קושי, והצד השני מתרץ לפי הבדירה האחרת, בממלא כל המצר כולו. ושמואל אומר, מתי יחלוקו? כשהאילן כולו עומד ממש ממוקם באמצע על הגבול, אז יחלוקו. אבל אם זה לא עומד כולו אמצע, אז לא. אז אי הכי מי למעברה, אם זה בדיוק ממוקם באמצע, ובוא נגיד השורשים גם באמצע, אז ברור שיחלוקו, מה החידוש כאן? לא צריכה דטלי טונה לך גיסה. כאילו שהענפים נוטים לצד אחד, אבל אם השורשים כולם ממש באמצע, בין שני הצדדות, אז מחלקים חצי חצי. אומרים והקטי מי למעברה, עדיין זה לא כזה חידוש שיחלוקו כאן. כי שוב, אם השורשים באמצע, אז מה זה מחדש לנו? מהו דתמה דאמלי פלוג הכי, כמה שמונה דאמלי מחזית הפלגת הכי, פלוג הכי. אולי היינו חושבים שהשכן שיש רוב הפירות נוטים, או הענפים נוטים לצד שלו, יכול להגיד שבוא נחלק את זה ככה לפי הנוף, כן? אז השני יכול להגיד לא, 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 אנחנו מחכים לפי השורשים, שורשים באמצע, אז חוקים חצי חצי. וזה כבר, כן, אנחנו מרגישים את הסוף שבא ומציע, אנחנו בעצם, כן, כבר מתחילים לדון על דיני שכנים, שכך יתחיל בבא בתרא, אז כן, שכבר אגיד שהסיום יתקיים ביום שלישי, בעוד שבוע וחצי, אז רק שתדעו, אנחנו קרובים לסוף. אוקיי, הפרטים יצאו בעזרת השם ביום ראשון. עכשיו, המאמר השלישי שאומר רב יהודה לרבן. אמר לרב יהודה לרבן ברב נחמן, רבן חי, כן, הם לא היו אחים, פשוט קורא לו אחי, לא תזע בן ארד אסמיך על המטה. אם יש לך קרקע שסמוך לעיר, אל תמכור את זה, דאם רב יבא, או אמר רב חונה אמר רב, אסור לו לאדם שיאמור על שיח חברו, בשעה, סליחה, לא תזע בן זה לא תקנה, סליחה, תצפו, לא תקנה ארד אסמיך על המטה. אוקיי, הערים, כאילו בתוך העיר לא היו שדות, השדות היו מחוץ לעיר. עכשיו, מחוץ לעיר מתחילים, כן, שדה ועוד שדה ועוד שדה ועוד שדה. אז יש שדות שקרובים לעיר, יש שדות שרחוקים. אז אומר לו רב יהודה, אל תקנה שדות שהם קרובים לעיר. למה? כי אסור, כי אמר רב יהודה, אמר רב, או סליחה, אמר רב יבאו, אמר רב הונה, אמר רב, אסור לו לאדם שיעמוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. אסור לאדם להסתכל על השדה של חברו כשהכל צומח שם. מה הבעיה? כולם יסתכלו על השדות של אחרים ויביאו עין הרע. כי בעצם אם יש לי שדה שהכל צומח מאוד יפה, אז אסור לאנשים להסתכל ולהגיד, וואו, איזה דברים סמכו יפה בשדה של מישל, כי מה קורה? זה מביא עין הרע. מה זה עין הרע? זה קנאה וכאלה, זה מעורר קנאה.
אז הוא בעצם אומר, בגלל שאסור לאדם להסתכל כי זה יביא עין הרע, אז כדאי לא לקנות שדה שקרוב לעיר, כי מה יקרה? שדה הקרוב לעיר כולם עוברים, כשיוצאים מהעיר כולם רואים את השדה, כשהולכים לשדות שלהם, ואז כולם יסתכלו ויביאו עין הרע, ועין הרע, מה שנראה בהמשך, עין הרע מביא, כן, הרס. כי בעצם ברגע שכולם מקנאים בך, אז בעצם זה מביא עין הרע, ובסופו של דבר הדברים שלך יהרסו. כן, משום העין הרע. העין הרע יכול להמית, יכול לגרום לדברים גרועים, אנחנו נדבר על זה יותר בהמשך הדף. אז לכן עדיף לא לקנות את השדות שקרובים לעיר, כי הרבה אנשים מסתכלים ומביאים עין הרע. אז הגמרא שואלת, איני, מה באמת? והשגחינו רבי אבא לתלמידי דרב, אוקיי, הוא פגש את התלמידים של רב, אמר לו, ורבי אבא אמר להם, מהי אמר רב בהנה קראי? איך רב הסביר את הפסוקים האלו? שאל את התלמידים של רב, ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה, אוקיי, אנחנו בדברים פרק כ"ח, ברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה, ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך. ואמרו לי, הכי אמר רב, כך רב פרש את הברכות האלו. ברוך אתה בעיר, שיהיה ביתך סמוך לבית הכנסת. נחזור לזה עוד מעט. עדיף שיהיה סמוך לבית הכנסת, גם כנראה בתי כנסת היו מחוץ לעיר. ולכן אמרו, כאילו, כדי להיות בין הראשונים לבית כנסת, עדיף שבית הכנסת יהיה ממש קרוב לבית, וכך תזכה להיות בין הראשונים, וזה, וזה זה חשוב. Okay? עוד כמה דקות נראה שאולי זה דווקא לא נכון, אבל כרגע כך אנחנו מבינים. ברוך אתה בשדה, שיהיו נכסיך קרובים לעיר. זה בדיוק הפוך מה שלמדנו. עדיף שהשדות יהיו קרובים לעיר, הנכסים, הכוונה, השדות, וזה. Okay? למה קרובים לעיר? כי זה... זה ברכה שהשדה קרוב לעיר, כי מה קורה? אם השדה קרובה לעיר, הרי כשאני מביאה את הפירות מהשדה, אז זה דווקא קרוב, כן? זה חוסך לי זמן ואנרגיה וכן, פועלים, הרי הפועלים, כן, ייקח להם פחות זמן להגיע לעבודה, כן, למדנו כבר שמשמים לפועלים, כן, על הכיוון אחד של הנסיעות, נכון, של ההליכה, וגם, כאילו, זה פשוט יחסור. אז לכן זה ברכה, כן? וזה בדיוק הפוך ממה שהוא אמר, לא לקנות שדה קרובה לעיר. ברוך אתה בבואך, אנחנו פשוט קודם כל נמשיך בדרשה עד שנגיע לפתרון הסתירה. ברוך אתה בבואך שלא תמצא אשתך ספק נידה בשעת בידך מן הדרך. זה בכלל מעניין, למה ספק נידה ולא נידה? כאילו כשאתה בא מנסיעה ארוכה, כן, שלא תגיע ואשתך תהיה ספק נידה. אני מניחה שזה ספק נידה כי... אם היא באמת נידה, אוקיי, נידה, אבל אם היא ספק, זה הכי גרוע, כי זה כאילו אולי, אולי לא, כן, ואנחנו לא אוהבים להיות בעולם של ספקות, כן, ודברים לא ברורים, זה יותר קשה. ברוך אתה בצאתך, שיהיו צאצאי מאיך כמותך, כן, שזה הברכה, כולם רוצים, כן, זה לא תמיד הילדים רוצים את זה, אבל שהצאצאים יהיו בדיוק כמותכם, זה כל, כן, זה תפילה של כל הורה, כן, רוצים. שילדים שיהיו כמותם. אוקיי, למרות שיש אלו שאומרים לו שעדיף שיהיו יותר טובים מאיתנו, אבל כן. טוב, אז אמרנו רבי יוחנן, לא אמר הכי אלא, אוקיי, לפני שנגיע לסתירה, רבי יוחנן אמר, רגע, יש לתקן. אלא ברוך אתה בעיר שיהיה בית הכיסא סמוך לשולחנך. ברוך אתה בעיר, זה לא מה שהוא אמר, שנייה... אתה בעיר שיהיה ביתך סמוך לבית הכנסת, זה לא בית הכנסת, אוקיי, בבלתם בין בית הכנסת לבית הכיסא, אוקיי, זה נשמע דומה, אבל זה דווקא מקום מאוד שונה, אוקיי, שיהיה בית הכיסא סמוך לשולחנך, למה? כי לפעמים צריך להגיע לשירותים, כן, אחרי שאוכלים, במהירות, אז עדיף שבית הכיסא יהיה סמוך לשולחנך, כן, לא יהיו להם שירותים כמו בימינו, אבל בית הכנסת לא, למה בית הכנסת לא עדיף להיות קרוב לבית הכנסת? רבי יוחנן לטעמי, כאילו זה שהוא אמר, זה לא בית הכנסת, זה דווקא מתאים עם משהו אחר שהוא אמר. כי הוא אמר שכר פסיעות יש, כן, עדיף לקבל שכר פסיעות. אז מי שגר רחוקה מבית הכנסת, כן, שתדעי, את מקבלת על זה שכר פסיעות, זה מאוד, כן, יש בזה שכר, ככל שאת הולכת יותר מרחק לבית הכנסת. ברוך אתה בשדה, כי הוא גם מפרש את זה אחרת, שיהיו נכסיך המשולשים. שליש בתבואה, שליש בזיתים ושליש בגפנים. אוקיי? Okay? עדיף ל... כן, שכחתי את המילה בעברית, to diversify. כן? שלא לשים את כל הכסף בדבר אחד, אלא לנסות לעשות את זה
כמה דברים שונים, כך שאם יש בעיה באחד מהם וזה לא מוצלח, אז לפחות יהיה מוצלח במשהו אחר. ברוך אתה בבואך, ברוך אתה בצאתך, שיציאתך מן העולם כבידך מן העולם. מה בידך לעולם ולא חטא? אף יציאתך מן העולם ולא חטא. זה הברכה שתיכנס, תצא מהעולם, כמו שהכנסתם בלי חטאים. אוקיי, עכשיו בואו נחזור, אז זה היו שתי גישות איך לפרש את הפסוקים, אבל עדיין יש לנו את העניין שברוך אתה בעיר, כן, כפי שראינו, זה עדיף שיהיה נכסים קרובים לעיר, ורב יהודה אמר לרבי, עדיף שיהיה רחוק מהעיר. אוקיי, אז מתחילת דף עמוד ב' עכשיו, לא קשה, הד מהדר לשורה וריתקה, הד לא מהדר לשורה וריתקה, Okay, רש"י אומר מה זה שורה וריתקה, חומה ורתוקת גדר של נצרים. אם שמים גדר מסביב לשדה, זה הכי טוב. שיהיה לכם שדה קרוב לעיר. אבל, סליחה, קרובה לעיר. אבל אם שמים גדר או חומה מסביב, אף אחד לא יוכל להסתכל, ואז אין עין הרע. אז בעצם פתרנו את העין הרע, ובכך יש לכם את הכל. יש שדה קרובה לעיר, כי זה נוח, וגם אנשים לא מסתכלים כי לא יכולים לראות כי יש חומה מסביב. אם כבר אנחנו בעניין הזה בעין הרע, אז הגמרא רוצה להרחיק קצת בעין הרע. ומביאים ציטוט מפסוק, okay, גם מספר דברים, והסיר השם ממך כל חולי, ומה זה הכל חולי הזה? רוצים לדעת, כנראה יש איזושהי מחלה, שהוא מחלה, כן, שמכסה הכל, שבעצם זה הכי גרוע, כן? ויהיו לנו חמש אפשרויות להבין מה זה הכל חולי הזה. אמר רב זו עין. רב אומר זו עין הרע. עין הרע זה המחלה הכי גרועה, ורב לטעמי רב דווקא מתאים, כאילו הדברים שלא תואמים למה שהוא אמר במקום אחר. דרב סלט לבית קברי, הוא עלה לבית הקברות, עבד מה דעביד, אמר, הוא עשה מה שהוא עשה, רש"י אומר מה זה אומר עבד מה דעביד, יודע היה לרחוש על הקברות ולהבין על כל קבר וקבר באיזו מיטה מת, אם מת בזמנו, אם בעין הרע. כי כנראה הוא הבין שיש שתי תפיסות, יש אנשים שמתים בזמנם, ויש אנשים שמתים מוקדם מהזמן הצפוי, ולמה הם מתים משום עין הרע? בגלל שאנשים בעצם מסתכלים עליהם בקנאה, ובגלל זה הם מתים לפני הזמן. כך הוא הבין. אז הוא בעצם עשה לחישות, ועבר ליד כל קבר והבין באיזה סיבה הבן אדם הזה מת. אמר 99 בעין הרע ואחד בדרך ארץ, אוקיי? הוא אמר 99% מכל אלו שמתו, מתו משום עין הרע, ורק אחד מת, כן, בצורה רגילה, בזמן וכו'. אוקיי? אז שוב, אני מניחה שזה גוזמה, אבל הוא בעצם רצה להדגיש, כן, ולא בטוח הוא באמת ידע לעשות לחישות, אבל בעצם הכוונה שרב היה בתפיסה שעין הרע זה מאוד מסוכן, כן, אם זה אמת או לא, זה לא משנה. הוא, זה שוב, ראינו את זה שוב ושוב, שרבנים אוהבים לספר דברים בצורה מוגזמת, כאילו, וכאילו, כן, יש קשר ישיר בין הדברים, למרות שכולנו יודעים שזה לא כזה קשור, כן, קשר ישיר, או לפחות קשה לנו לראות את זה אפילו אם כן, אולי זה כן, אבל כן, לא רואים את זה ממש. ומה שהוא רצה להדגיש, אבל אל תסתכלו על אנשים אחרים עם העין הרע, כי זה יכול באמת להביא למוות, כן, והוא מנסה להגיד את זה בצורה מוגזמת, כדי להבין שרוב האנשים בעולם הוא אומר, מתים בצורה שכזאת, זה היה כדי למנוע מאנשים לעשות כזה דבר ולהסתכל על אחרים בקנאה. כן, כולנו מכירים שקנאה זה אחד מן הדברים שמאוד נפוץ בעולם. כך רב רצה להגיד, כן, תיזהרו מזה. נורא מסוכן. שמואל אמר, אוקיי, פירוש שני, אמרתי, יהיו לנו חמישה פירושים. פירוש שני, מה זה כל חולי? זה הרוח. מה זה רוח? אוקיי, ראינו את זה בכמה סוגיות, זוכרים שהם עשו כזה ניתוח ועשו את זה בבית של שיש, כי במקום של שיש אז הרוח לא נכנס לתוך הגוף, כאילו חששו כל הזמן שאם הגוף פתוח באיזשהו רוח נכנס, זה יכול להמית ולגרום למחלות. זה כמו כשיש משהו פתוח ואיזה, כן, יש זיהומים שמגיעים, אז הוא קרא לזה רוח. תזכרו ששמואל גם היה רופא. שמואל התעמד, אמר שמואל הכל ברוח. אוקיי, זה מה שהוא אמר. אז לשמואל, העיקר הוגי מלכות, מה זה הכל ברוח? כאילו מה? כאילו שוב, רב אמר כולם מתים משום עין הרע, שמואל אמר כולם מתים משום הרוח, אז מה הוא עושה עם הרוגי מלכות שלא נהרגו מהרוח?
אז כאן יש תשובה מעניינת. הנחנמי, גם הרוגי מלכות נהרגו על ידי הרוח, כי אילב זיק, אם לא היה רוח, ארגלו סמה וחי. הם היו יכולים לחיות, היו נותנים להם איזשהו סם, היו חיים, אבל זה הרוח שנכנס בתוכם שבאמת הורג אותם. כן, זה ממש נשמע כמו דלקת. כן? רבי חנינה אמר, זאת צינה. Okay? פירוש שלישי, כל מחלה זה קור. תאמר רבי חנינה, הקור בידי שמיים חוץ מצינים פחים, שנאמר צינים פחים בדרך, צינים פחים בדרך קש, כן, זה נראה לי ממשלה, נכון? כן, זה ממשלה, שומר נפשו ירחק מהם, אוקיי? צינים פחים, יש כאלה שאומרים, זה חום וקור, כן, קיצוני, כמו, כן, global warming, נכון? ואז הכל בידי שמיים חוץ מזה, כאילו כשהדברים יוצאים משליטה ויש קור ממש קשה או חום ממש קשה, זה כבר לא בידי שמיים, וזה המסוכן ממש. רבי יוסי ברבי חנינה אמר, זאת צועה. ונראה עוד דקה שזה לא צועה, איך שאנחנו קוראים צועה, אלא, אתה אמר, מר צועת החותם וצועת האוזן. רובם קשה ומיותם יפה. כאילו קצת לצאת זה טוב, אבל כשיש הרבה שיוצא, זה כבר, או יש הרבה בפנים, כן, זה לא שאנחנו קוראים צועה, זה אומרים, הדברים שצריכים, כן, ההפרשים מהגוף, כן, שיוצאים מהאף ומהאוזן, זה יכול להזיק ממש, זה מאוד מסוכן. רבי אלעזר אמר, עכשיו באחרון, זו המרה, כיס המרה, תניא נמי הכי, וגם יש ברייתא לחזק את הדעה האחרונה, רבי אלעזר, מחלה זו מרה, ולמה נקרא שמה מחלה? שהיא מחלה כל גופו של אדם. כן, פירוש ראשון, קוראים למחלה, לא, קוראים למרה מחלה, כי זה מחלה שבעצם גורם למחלה בכל הגוף של האדם. דבר אחר, יש פירוש אחר למה קוראים למרה מחלה, כי שוב אנחנו בפסוק, יש סיר השם ממך כל חולי, וקוראים לזה מחלה, למרות שבפסוק זה חולי, אבל רצו מחלה, אתם תראו עוד שנייה, פירוש שני, מחלה אוקיי, מחלה בגמטריה זה 83. אז אומרים 83 חלאים תלויים במרה. אוקיי, בעצם בגלל שהמרה גורם ל-83 מחלות, אז לכן המילה מחלה זה רמז למרה. וכולן, וכאן אנחנו נסתם מהנושא ונדבר על מה כדאי לאכול בבוקר ולמה חשוב לאכול בבוקר, כולן פת שחרית במלח וכיתון שמיים מבטלן. אוקיי, איך אנחנו מטפלים בבעיות, מחלות מהמרה? יש לנו פתרון. מה הפתרון? תאכלו פת עם מלח וכיתון שמיים כל בוקר. וזה יפתור את כל הבעיות. Okay? זה נשמע די פשוט, כן? תרופה פשוטה. ותנו רבנן, עכשיו נביא ברייתא, אנחנו בעצם עוברים מנושא לנושא. התחלנו עם עין הרע, בגלל הזה שרב יהודה אמר, כן, כדאי לו לקנות שדה קרוב לעיר. משם עברנו לעין הרע, משם הגענו לחמישה דברים שאחד אומר שזה עין הרע, אבל כל המחלה, כאילו המחלה הקשה הזאת שמתואר בספר דברים, יש חמש אפשרויות מה זה, האחרון דיבר על המרה, והפתרון למרה, לבעיה במרה, זה לאכול פת שחרית. אז עכשיו אנחנו נאמר על פת שחרית, וכמה זה מאוד חשוב, כן, כמו שאומרים, אני גדלתי על זה, שארוחת בוקר זה הארוחה הכי חשובה של היום, אוקיי, יש כאלה שמאמינים בזה, יש כאלה שלא, אבל כן, יש כאלה שמדרגים לגמרי על ארוחת בוקר, אבל בטח הגמרא חשבה שזה מאוד חשוב. תנו רבנן, 13 דברים נאמרו בפת שחרית. אוקיי, זה 13 דברים שפת שחרית עושה לכם טוב. אוקיי, והרעיון הוא שמישהו רעב, זה גורם לכל מיני בעיות. אז אם לא רעבים בבוקר, כן, כי אוכלים, אז אדם בטוב לב, אדם יכול, כן, כל מיני דברים שזה עוזר להם. ובואו נראה את 13 הדברים. מצלת מן החמה ומן הצינה, אוקיי, ממזג אוויר, כן, אפשר להסתדר עם מזג אוויר, כן, קיצוני, אם אתם כבר אכלתם. ומן הזיקין, ומן המזיקים, אוקיי, זיקין זה הרוחות, מן המזיקים זה ה... כן, עין הרע וכאלה שידים, כן, אני רוצה שתשימו לב שיש קצת משהו ספרותי כאן, כי הם שמים זיקין ומזיקין, ונראה גם בהמשך קצת, אוקיי? אפילו חמה צינה, יש בזה קצת צליל כנראה, לדעתי, כן, שננו את זה בעל פה, לכן שמו דברים ביחד שהם נשמעים די דומים, שאפשר לזכור את זה. מחכים הפתי,
זה קורה לחוכמה, כי מי שרעב קשה להם לחשוב בצורה טובה, זוכה בדין, אוקיי, למה זוכה בדין דווקא? אז אפשר להסביר אולי כי הם רגועים יותר כשמגיעים לבית הדין ומדברים בצורה נעימה יותר. ללמוד תורה וללמד, כן, גם כאן, ברור שהם הולכים יחד, אבל גם מבחינת הצליל, ללמוד וללמד, ודבריו נשמעים, אנשים מקבלים את דבריהם, תלמודו מתקיים בידו, מה שלומדים זה זוכרים, ואין בשרו מעלה הבל, הם לא מזיעים, זה טוב לגוף, נזקק לאשתו ואינו מתווה לאישה אחרת, וזה עוזר לו לקיים יחסים עם אשתו, כך הוא לא יחשוב על נשים אחרות, והורגת קינה שבבני מאחים, okay, זה עוזר בקינה, יש קינים כנראה שהיו בפנים בגוף, אולי תולעים וכאלה, ודעת מה, ויש אומרים, את מוציא את הקינה, גם כאן יש קינה וקינה, שברור שהם שני מילים שונים לגמרי, אבל יש בהם סיר שונה, כן, הם נשמעים אותו דבר, אז קינה וקינה, אז מוציא את הקינה, מכניס את האהבה, אנשים פחות מקנים, עכשיו פתאום אנחנו מחזירים את זה לעין הרע, בכל העניין של הקינה, ודווקא מכניס אהבה לאנשים. אז זה ה-13 דברים שנאמרו בפת שחרית. אמר לרבה לרבה בר מרי, מנה המלטה דאמרי נשי, שיטין רהות הרהות, ולמדתי לגבר דמצפר כך, אוקיי? עוד עניין בחשיבות של ארוחת בוקר. אז הוא אומר, מניין לנו הדבר שאנשים אומרים ברחוב, ש-60 אנשים יכולים לרוץ, אבל אף אחד לא יגיע למי שאכל פת שחרית. כאילו, מי שאכל פת שחרית, הוא זה שתמיד ינצח, אוקיי? מי שרוצה למרתון או משהו, אז הנה העצות, מה צריך לעשות כדי לנצח. מי שמצפרא כריך, זה אכל מבוקר, כן, כריך כמו כריכה, כן, מלשון לכרוך, צפרא זה בוקר, מי שאכל בבוקר, הוא זה שינצח. אוקיי, אז, אבל זה בתור שאלה, מניין לנו את הדבר הזה? ועוד דבר שאנחנו נגיד מניין הדבר הזה, ואמרו רבנן, השכם ואכול בקיץ מפני החמה ובקורך מפני הצינה. אוקיי, שבקיץ זה עוזר, כפי שראינו מקודם, מי שאוכל בבוקר זה מגיע מפני הצינה, ומפני החום בקיץ ומפני הקור בחורף. אז מניין לנו הדברים האלו, עכשיו אנחנו נביא שני פסוקים שונים שאפשר ללמוד מכאן. אמר לי, דכתיב, לא ירבו, אוקיי, זה פסוק מישעיהו, ולא יצמאו, ולא יקם שרב ושמש. אוקיי? שנייה, כן. זה למדנו, דרך אגב, זה נשמע מוכר, למדנו את זה בבבא קמא. אוקיי, זה היה בבבא קמא דף צדי ב'. אוקיי? אז, לא ירבו ולא יצמאו ולא יקם שרב ושמש. אז איך מבינים את הפסוק הזה ואיך זה מלמד את מה שראינו? לא יקם שרב ושמש, כיוון דלא לא ירבו ולא יצמאו. כאילו הם הופכים את סדר הפסוק ואומרים, מי שכן, אם רוצים שלא יקם שרה ושמש, אז תוכלו, לא יהיו רעבים, אם לא רעבים כי אכלתם, אז זה יגן מהשרה ושמש. שזה, הם אומרים, זה נשמע כמו רק חום, אבל כנראה זה גם מהקור. ואמר לי, אז אחד אמר לשני, כאילו רבא אמר לרבא ברמרי, מה הפסוק? ורבא ברמרי מביא, ואז רבא אומר לו, את אמרת לי מהתם, ואנה מן הלכה מהכה, יש לי פסוק אחר. כאילו, אתה לומד את זה משם, אני לומד מפסוק אחר, מעניין שהוא שאל את השאלה, וכנראה היה לו תשובה בשלוף, ואומר, עבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמך ואת ממך, זה פסוק מספר שמות, ועבדתם את השם אלוקיכם, זו קריאת שמע ותפילה. אוקיי, זה עבודת השם, וברך את לחמך ואת ממך, זו פת במלח וכיתון שמיים, ומה בהמשך הפסוק? כאן באלך, והסירות היא מחלה מקרבך. אז אם תתפללו, כאילו כאן זה המתכון, מה צריך לעשות כדי להיות מוגנים ממחלות? להתפלל שמה ב-18, ולאכול לחם ומים בבוקר, ובכך הסירות היא מחלה מקרבך. אמר לי, כן, זה שילוב יפה, כן, גם לעשות את הדברים כלפי שמיים וגם הדברים כלפי עצמכם, כאילו, לא לחשוב, וזה מעניין, אני חושבת שזה, אולי כל הדף הזה בא נגד התפיסה שאנחנו לא אמורים להיות בתעניות וכאלה דברים, כן, אולי זה, מצד אחד אולי זה עצות רפואיות, אבל זה שמסיים, כאילו, שיש את הפסוק הזה, אני חושבת שמנסים להסביר לנו, יש לעבוד את השם, וביחד עם זה יש לטפל בגוף, כאילו, זה שני דברים מאוד חשובים, ואל תשכחו, אחד, כאילו, אל תעשו אחד יותר מדי ולשכוח מהשני. אמר לרב יהודה לרב אדם משוחה. עכשיו אנחנו
מביאים עצות לאלו שמודדים קרקע. עכשיו אנחנו בעצם משנים נושא, אבל עד היה משוחאה, משוחאה, זהו בעצם מדד דברים. אז הוא אמר לו, לא תזלזל במשיכת, אה? אוקיי, כשאתה מודד, אל תזלזל בכלל, אפילו בפיסת קרקע קטנה, כאילו שתמדוד את זה לא בצורה נכונה. תחו פורטה ופורטה חזה לקורם כמה רשקה. אוקיי, קורקום, זה מה שאנחנו מכירים, קורקום, שזה מאוד יקר, דווקא היה בימים שלהם. הוא אומר, אפילו אם יש פיסת קרקע קטנה, אפשר לזרוע שם קורקום ולהרוויח הרבה כסף. אז אם אתם מודדים, אם אתה מודד את זה לא בצורה הנכונה, אתה יכול להפסיד לאנשים את היכולת להרוויח כסף מזה. אמר לרב יהודה לרב אדם שוחה, דבר שני שהוא מציע לו, יש לרב יהודה המון עצות היום, קודם נתן לרבי, עכשיו לרב אדם, ארבע אמות האניגרה זלזל בו. טען רע לא תמשכינו כלל. הוא אומר, יש כאלה דברים שאתה יכול למדוד בהשערה. כאילו לשאל, כן, בעומד, אבל לא, כן, לא במדויק, אבל אחד צריך, כן, לא משנה אם אתה נותן פחות, ובשני, אתה צריך לעשות את זה ביותר מזה, אוקיי? יש ארבע אמות שמודדים, אוקיי, בשני מקרים. בני הניגרה, זה בעצם אנשים שליד אמת המים, אנשים היו צריכים להגיע לאמת המים, להשקות את השדות, והיו שמים 400 לאנשים ללכת. אוקיי? אז ה-400 האלו אפשר לעשות בצמצום, ולשאר לא צריך לנדוב ממש. אוקיי? מקודם דיברנו על שטח של אנשים, מה השטח שלו לעומת השטח שלי, זה מאוד חשוב, כי אנשים יכולים לסרוע. כאן זה משהו ששמים בשביל השכנים שגרים ליד אמת המים, כדי להשקות את השדות, אז שם אפשר לעשות את זה בצמצום. אבל דען הרה ליד הנהל, שהיו עושים מקום לאנשים ללכת, אם יש שדה סמוך לנהל, ואנשים כולם מגיעים לנהל, זה מקום הרבה יותר פומבי, שם צריך לעשות את זה יותר רחב. ובואו נראה את זה בפנים, למה יש את ההבדל? רב יהודה לטעמי דאמר רב יהודה, 400 דניגרה לבני הניגרה. הניגרה, שזה לעמת המים, זה רק לבני הניגרה, זה רק לכמה אנשים אינדיבידואליים. זה משהו, לכמה אנשים, שם אפשר לצמצם. אבל דענרה, ליד הנהר, דכולי אלמה, זה משהו פומבי ברשות הרבים, כאילו זה לכולם, שם צריך לעשות את זה יותר ברבע, כי זה משפיע על הרבה יותר אנשים. מחז רבי עמי, מלא כתפי נגדי, בתרי אברי נער רקוצו, וזה יביא אותנו לסיפור מעניין, שימשיך בדף מחר, okay, עם סוף לא טוב, אוקיי? Okay? סיפור תלמודי עם סוף לא טוב, אתם כבר, אני מניחה, יודעים מה קורה, אבל כאילו יודעים שמישהו ימות בסופו של דבר, או בעצם יקבל כללה בסופו של דבר, נראה את זה מחר. עכשיו, רבי עמי הכריז שצריך בשביל הספנים, כאילו אנשים היו באים בספינו, והיו בעצם מושכים את הספינה לפארקה, כאילו לשפת הנהר, עם חבלים. עכשיו, צריך את הרוחב, כאילו, אזור ברוחב כתפיים, כאילו, אם אני גרה עם שדה סמוך לנהר, אני צריכה להשאיר שטח ברוחב כתפיים, זאת אומרת, מלא כתפי נגדי, נגדי זה העובדים שם, בשביל העובדים שם, בתרי אברי נערה קוצו. אם יש עצים שם, צריך קצת את כל העצים שם, שהם, כן, ממש ליד שפת הנהר, כדי שיהיה לאנשים מקום להביא את החבלים, כן, למשוך את החבלים. רב נתן בר הושעיה קץ שיצרם. הוא קצץ אילנות של אנשים אחרים ברוחב 16 אמה, כן, לא רוחב טבעיים, רוחב 16 אמה, שזה מאוד גדול, מה זה הרוחב 16 אמה? זה הרוחב של רשות הרבים. אז עד תועלי בני משרוניה דפנו. האנשים של העיר סמוך, כאילו משרוניה, שהיו העצים שלהם שהוא קצץ, הם הלכו אותו, כאילו אמרו, מה אתה עשית לנו? אוקיי, נענו לו מלכות, ממש כעסו עליו. הוא סבר, רב נתן בר הושעיה חשב כרשות הרבים, שזה מה שצריך, ולא היא, והוא פשוט טעה. הטעם באינן כולי היי, הכה משום המתוחי אשליין הוא. הם לא כתבי נגדי סבי. ברשות הרבים יש המון אנשים שעוברים, אז רשות הרבים צריך להיות רוחב 16 אמה, אבל משום המתוחייה שלהם זה למתוח את החבלים שלהם,
מספיק, סאגה זה מספיק, מספיק רוחב כתפיים בשביל הנגדים, וכן הוא באמת לא צדק. וכאן מתחיל הסיפור שלנו, ששוב ימשיך לתוך הדף הבא. רבא בר רב הונא, הרליה הוא אבא אגודה דנערא, אבא זה יער. היה לו יער על שפת הנהר, אמרו לו נקו צמר, אמרו לו, כן, אתה צריך לקצוץ את העצים שלך. אמר לו, קוצה אילאי ותתאי והדר איקוצאי. קודם אלו שצפונה ממני ודרומה ממני יעשו, ואחר כך אני אקוץ. כלומר, יש אנשים, כן, למעלה ממני, ויש אנשים למטה ממני, שעוד מעט נאמר שזה אותו בן אדם, שהיה לו יער גם למעלה גם למטה, שהוא יקצת קודם ואז אני. כאילו, כי מה הוא אומר בעצם? אין שום סיבה שאני אקצוץ את העצים, כשבכל אופן, עכשיו יהיו שני שפות, כאילו, שפת הנהר בצד הזה ובצד השני, אז אם יש עצים שם למישהו מלמעלה ומישהו למטה, הם לא יעצרו כאן, כי הם צריכים המון, כן, מרחק כאן בשפת הנהר, אז פשוט ילכו לצד השני, אז בשביל מה אני אקצוץ את העצים? אז אומרים לו, שואלים, איך יעבד אחי, איך הוא עשה את זה? והכתיב, התקוששו וקושו. ואמר ריש לקיש, מה לומדים מהפסוק הזה? קשוט עצמך ואחר כך קשוט אחרים. כאילו, קודם תראה דוגמה אישית, שאתה תקצוץ את העצים. יכול להיות שהם לא יגיעו עכשיו עם הבלים, כי יש מישהו למעלה, מישהו למטה, אבל אם יראו שאתה קצצת, אז גם הם, כאילו, אתה צריך להיות דוגמה אישית. אז איך רב הרב הונא עשה את זה? אז אומרים, לא, בואו נראה את הפרטים, מה בדיוק קרה. הטעם, אבא דבי פרזה גורפילה, אוקיי? הוא היה נוכרי, הוא היה איש חשוב בממשלה שם, ואמר, אי קייצו קייצינה, אי לא קייצו, אמא אי קוצי, ממתחילו אשליו, מסתגל להו, ואי לא, לא מסתגל. הוא אומר, האיש הזה, שהוא, כן, בממשלה של הפרסים, משהו, הוא לא יקצוץ את העצים, כאילו, אם הוא יקצוץ, יופי, אני אעשה. אבל זה לא שהוא היה צריך לבוא דוגמה אישית ליהודים מסביב, זה לא היה יהודי, וזה היה בן אדם שגם היה בעל העצים למעלה וגם בעל העצים למטה, וכל עוד הוא לא קוצץ, בעלי הספינות לא יגיעו לכאן כאילו למשוך את החבלים, הם פשוט ילכו לצד השני, כי אם אין מקום מה, הם יעשו זיגזג כזה, כאילו, כן, ילכו לשם, אז לכאן, אז לשם, כי למעלה ולמטה ממני יש עצים, אז הוא פשוט אמר, כל עוד אבא פרזק, אבא דבי פרזק ורופילה, לא קוצץ את העצים, אין שום טעם שאני אקצץ. אז הוא באמת צדק. אבל לא כולם ידעו את זה, והסיפור יהיה לסיפור לא סוף הכי טוב, ותחכו לדף הבא כדי לדעת מה קרה. אז בעצם מה שעשינו היום, התחלנו עם הבנת שיטת רשב"ג שהוא אסר לשנות לשום דבר, והסברנו סוף סוף כאילו מה הסיבה, שיש אנשים אוהבים איזשהו סדר בשנים, או חיתים סעורים, חיתים סעורים, או חיתים, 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 או סעורים, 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 תלוי בפירוש. ואז עברנו לשלושה דברים שאמר רב יהודה לרבים בעצם. זה התחיל עם זה שהוא ציטט משנה אחרת מהמשנה שאצלנו, ואז הסברנו, בבל ארץ ישראל, זאת ההבדל. ואז הוא בעצם אמר שלושה דברים, אחד לגבי השחליים שצומחים בין הפשטן, השני זה העצים שהיו על המצר, והשלישי זה היה לא לקנות סמוך לעיר, ומשם הגענו לברוך אתה בעיר, ברוך אתה בשדה וכל אלו, וכל מיני פרשניות שונות לפסוקים האלו, מה דווקא נחשב טוב, משם הגענו גם לעין הרע, ושם הגענו למה עם חמשת המחלות, שזה כל חולי, מה כל חולי בפסוק הזה, והחשיבות של אכילת ארוחת בוקר, של לאכול ארוחת בוקר, ושלושה עשרה דברים נאמרו בפת שחרי, ומשם חזרנו לענייני, כאילו דיברנו על ענייני מדידה ודברים שאמר רב יהודה לעדה המודד, מתי צריך למדוד במדויק, מתי לא צריך למדוד במדויק בצמצום, מתי צריך למדוד לא מדויק, אבל כן, לעשות זה יותר רחב ממה שצריך, ומשם הגענו לעצים שבשפת הנהר, שאסור שיש שם בגלל אנשי הספינות, ומשם התחלנו את הסיפור. ואת הסיפור הזה נמשיך, ועם זה אני אאחל לכולם, שבת שלום.